שלום רב. עוד מגזין של על האצבע יוצא לדרך, והפעם מספר 147. בתוכניתנו הפעם כרטיס ביקור לקיבוץ מעיין ברוך, צילומים ייחודיים מחוג המשוטטים בסיני, המשך מעקב אחר מצבה של דיטה זמיר, חברת קיבוץ איילת השחר, שנזקקה להשתלת כבד בארצות הברית, וכרגיל, חדשות מקומיות. יהיו עמנו צפייה מהנה. נפתח בחדשות. לפני 3 שנים נרצח ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, ואנחנו בחרנו לחזור לארכיון הצילומים שלנו ולערוך סקירה קצרה על ביקוריו בגליל העליון, אזור אליו היה קשור במיוחד. בואו ונראה. בבקשה. חודש מרץ 92, ויצחק רבין בוחר להתחיל את כהונתו כראש מפלגת העבודה בגליל. כאן הוא מדבר על סדר עדיפות שונה מזה של ממשלת הליכוד. סדר עדיפות לאומי שגוי. וזה יהיה ההבדל. לא התנחלויות פוליטיות, הפסקת בזבוז הכספים, הפנייתם לגליל, לנגב, לירושלים. זה לא גזר דין משמיים שאי אפשר לעשות את זה עכשיו אחרת. גם בצד המדיני-ביטחוני, אבל בעיקר בצד הכלכלי-חברתי. שינוי סדר העדיפות הלאומי הוא פותר חלק גדול מהבעיה. אתה יודע שמיכה גולדמן פה לוקח את זה ככתב ערבות מצדך. אני מוכן להתחייב על הערבות הזאת בפני כל אחד ולהוכיח שזה ניתן לביצוע. תודה רבה, שיקור נעים. הסלמה בגבול הצפון ומטחי קטיושות מביאים את ראש הממשלה יצחק רבין בחודש יולי 93 לאתרי הנפילות, ומאוחר יותר למסיבת עיתונאים הפותחת את מבצע דין וחשבון. אם לא יהיה שקט, לא יהיה ביטחון ליישובי הצפון, לא יהיה שקט ולא יהיה ביטחון לתושבי דרום לבנון, צפונה לאזור הביטחון. מספר ימים לאחר מכן, משתתף רבין בחגיגות ה-50 למנרה, ומספר על שותפות גורל עם המקום כבר מעלייתו על הקרקע. אני הייתי מפקד מחלקת פלמ"ח בכפר גלעדי, ואחותי בהכשרה בכפר גלעדי, אותה הכשרה שבאותה שנה עלתה לכאן, למנרה. אני רוצה לאחל למנרה, לתושבי יישובי הגליל העליון, שבחג הבא, לא ה-60, אולי ה-61 וה-62, או ה-62, שנהיה כאן בנסיבות שונות, טובות יותר, מבטיחות יותר, גם שקט, גם ביטחון, גם פריחה כלכלית. חג שמח. בי"א באדר 95 משלב רבין את ביקורו בצפון בין מפגש עם ראש ממשלת בריטניה ותצפית אל עבר רמת הגולן, ומאוחר יותר עם השתתפות בטקס האזכרה בבית הקברות שבכפר גלעדי. באנו היום לתל חי לתת כבוד לנופלים, לזכור ולהזכיר, אם יש צורך וחובה, נילחם במלחמה. אם אפשר להימנע ממנה, נילחם על השלום. 75 שנים אנו הולכים עם הסיפור הזה, עם מילותיו האחרונות של יוסף טרומפלדור: טוב למות בעד ארצנו. אבל אני אומר לכם גם, טוב לחיות בעד ארצנו. במכללת תל חי צוין זכרו של יצחק רבין בטקס שאורגן על ידי אגודת הסטודנטים, בו השתתפה גם רחל רבין, אחותו של יצחק, חברת קיבוץ מנרה. 3 שנים אחרי, הכאב מכהה באיזושהי מידה, זה כאן. לא, הוא רק מחריף. הוא רק מחריף ומעמיק וגדל ומעמיק, ובעיקר שרואים מה קורה. הכאב הוא לא רק משפחתי, הוא גם כאב ציבורי, ערכי. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. השלום שהביא יצחק זה שלום של גיבורים שאנחנו מחויבים להמשיכו.
ונקרא מכאן, ממכללת תל חי שבצפון, עד כל רחבי ארץ, שאוי למי שנוגע במי שעושה שלום. חלילה וחס שנפגע או נעמיד איום כלשהו במי שממשיך את דרכו של יצחק. אנחנו קוראים מכאן לממשלת ישראל שתנהג ביד קשה ככל שניתן עם החוק לפגוע בכל מי שמאיים על עושה השלום של היום. בבית הספר הגומש בכפר בלום התכנסו תושבי האזור עם ילדיהם לפעילות וסדנאות תחת הכותרת לזכור ולא לשכוח וכן הידברות וסובלנות. אנחנו יוצאים בעצם מהרצח, מאלימות, מאי סובלנות. ההפך, לקוטב השני שזה סובלנות, הידברות ושאיפה לשלום. ויש לי חברים, אבל גם הם קפים. מאוחר יותר התכנסו כולם בבית העם שבכפר בלום לטקס זיכרון שאורגן על ידי מחלקות הנוער והתרבות של המועצה. בחודשים הקרובים ניקרא למאבק, ניקרא לעשות במסירות גדולה למען הגשמתה של הדרך. נזכור שאלה החושבים אחרת הם בני עמנו, לא אויבים, ואיתם יש ויכוח לגיטימי. נצא לדרך אותה סלל בדם יצחק רבין. השם יקום דמו. יפתח את הגאולה, על השם צעים, יפתחתם שלום, בבית, יפתחתם אביב, ובריחות, יפתחתם לקיים, הבטחות, יפתחתם יונה. מכאן נעבור לנושאים אחרים. באמצע חודש אוקטובר ביקר באזורנו מוטי זליקוביץ', ראש ענף התיישבות במשרד הביטחון. בסיור שנערך בקיבוץ עירון, הציג בפנינו את כוונות משרדו לסיוע בקו העימות. אכן קיבלנו גם היום בסיור חלק מהבקשות של המועצה, על חלקם נענה כבר היום, חלקם יידון לקראת תקציב 99, ואני מעריך שנשתתף לפחות כמו שהשתתפנו ב-98 ואולי אף יותר, כאשר הכוונה שלנו היא חיובית להגביר את ההשתתפות. מאוחר יותר ביקר במכינה הקדם צבאית שבקיבוץ מעיין ברוך, ובבית הערכה של הגושרים נערך הסיכום. ב-19 באוקטובר נפתחה שנת הלימודים בבית הספר להנדסאים שבמכללת תל חי. באנו לתת לכם את השירות שנקרא השכלה גבוהה, ואתם באתם ללמוד. ומה שחשוב לנו, שאנחנו נוכל לשרת אתכם, והמילה שירות היא חשובה, כי אני יודע שאתם גם דורשים את השירות הזה. יום לאחר מכן הגיע סגן הרמטכ"ל לשעבר מתן וילנאי לביקור במכללה ואף צפה בסרטי הסטודנטים. אתם עוד בשלב שאתם לומדים, אם כי כבר אחרי שירות צבאי כבר עשיתם משהו, כל אחד מכם כבר תרם את חלקו באיזשהו קטע, אתם מהר מאוד תגלו שאיך שאתם מתנהגים, כך זה נראה. ב-21 באוקטובר הגיעה משלחת מלודוויגסבורג שבגרמניה, המקיימת עם המועצה האזורית גליל עליון קשרי קהילה הדדיים. I think it is a very important date, a very important visit we have. We had a אני חושב שזהו ביקור חשוב מאוד. היה לנו יום נחמד עד עתה ודרך מוצלחת מגרמניה לכאן. אנו מצפים בקוצר רוח לסיורים של הימים הבאים באזור ובישראל בכלל. לאחר מפגש עם האורחים במועצה, יצאו יחדיו לנטיעת עצים משותפת. המוטו העיקרי הוא מערכת יחסים עתידית בלי לשכוח את העבר. בלי לשכוח את העבר זה לא מילים, מילות סרק, אלא זה מערכת שלמה של התייחסות גם של המבוגרים שלהם, גם של הנוער שלהם. אנחנו יותר ויותר נכנסים למערכת הלימודים שלהם בנושאים שקשורים ליהודי גרמניה ובכלל ליהדות השואה לצערי הרב, ומחדירים בהם את האחריות ואת המחויבות מצד אחד, מצד שני האפשרות לפיתוח מערכת יחסים עתידית שיש בה הרבה ידידות שהיא בנויה על עומק ולא על שטחיות. במהלך הביקור סיירו במוזיאון חצר תל חי, במכללה
ובאתר האריה שואג. בסוף חודש אוקטובר נחנכו רשמית כביש המפעלים ומרכז המבקרים התפוח הגדול. המרכז הזה לא היה קם עם לולי חברי ההנהלה ונציגי המשקים בעלים המפעל הזה לא היו מצליחים לחזות ולראות כמה נכון להוסיף למפעל כמו שלנו של איכות ותרבות מוצר נדבך כזה של אתר תיירות. ותודה להם שנתנו לנו את טיפוי הכוח כדי להקים את הדבר הזה. לציון שבוע הקשיש הבינלאומי התכנסו בקיבוץ כפר גלעדי ותיקי האזור כולו לערב משותף שאורגן על ידי מדור הקשישים במועצה ועמותת ותיקי הגליל. אומרים שלזקנה יש זיקה עם חוכמה ולחוכמה יש זיקה עם זקנה. ואני פעם חשבתי זה סתם רוצים להחליף לזקנים ואומרים להם כאילו. וככל שאני מתקרב אליכם ואני מתקרב מהר מאוד, אני חושב שזה נכון. אני השתכנעתי שזה נכון, קודם כל. דבר שני, אני משוכנע שחברה בריאה שיש בה רגישות לזקנה ולזקן, סופה של חברה כזאת היא להצליח. כ-600 משתתפים הגיעו לכנס והשירה בציבור קלחה שם זמן רב. עד כאן החדשות ומכאן לכרטיס הביקור שלנו. קיבוץ מעיין ברוך עלה לקרקע ב-1947. משך שנים הצטרפו אליו גרעיני נחל רבים, וכיום בקיבוץ כ-120 חברים, שליש מבוגרים, שליש מדור הביניים ושליש צעירים. בשנת 1994 נעשים ניסיונות לעשות שינויים בקיבוץ. לאחרונה עברה החלטה על שינוי ב-85% מקולות החברים. איך מתמודדים במעיין ברוך עם השינויים? בכתבתה של ורדה אלמוג. אני באתי בתור איש מחל ב-48. הגעתי אליו בתור חייל. נשארתי. כללית, אני לא מצטער לרגע שבאתי למעיין ברוך והיה איזה רעיון, והרעיון הזה הלך והתגשם. אבל מספיק שאני מסתכל פה מסביב על העמק ועל הסביבה ועל מה שקורה, אז אני יודע שהיה לנו חלק בזה. ברוך בגדול קיבוץ ששורד בשוטף. מתפרנסים מעין ברוך ממפעל, מחקלאות שכוללת גדש, אבוקדו, מטעים, לול, רפת, מתיירות, מעובדי חוץ ומענפים קטנים, ענפי שירותים שהפכו למרכזי רווח ומביאים הכנסה יפה. בין השכר שהחבר מקבל עבור עבודתו לבין אחוז מסוים בתקציב האישי. 20% תקציב אישי יהיה מורכב מחלק שוויוני ומ-20% שנובע מגובה השכר שהוא קיבל עבור עבודתו. שאר הכסף עובר לקהילה ומתחלק בין החברים בדברים שהוחלטו שנשארים בערבות ובדברים שהוחלטו שעוברים להיות תקציב שוויוני. המטרה של השינוי היא לקשור בין השכר של החבר לבין מה שהוא מקבל, מתוך הנחה שזה יניע אותו לעבוד יותר ויניע אותו לכיוון עבודות שמביאות יותר שכר. אני כל הזמן יש לי מטרה להגדיל אותו עוד יותר. אני מאוד רוצה לעשות מזה עסק מאוד גדול. זה מפחיד אותי. כי אני רגילה לקיבוץ של פעם, והיום זה יכול להביא לטוב. למאוד טוב, כי סוף סוף נקבל תמורה למה שאנחנו משקיעים. לא יודע מה, לאן הם חותרים? לאן הם הולכים? מה הכיוון שלהם? מה המטרה הסופית? אף אחד לא הגדיר את המטרה הסופית. ואין מטרה סופית, כרגע. אף אחד כל אחד מאלה שהחליט בעד השינוי, רואה מטרה אחרת, שונה. ואני לא אוהב לעבוד ככה. עד עכשיו לא היה
הוא היה מעט, וזה מה שהביא לשינוי. הנושא הזה של צרות עין ולהסתכל בצלחת של השני, מה הוא אוכל ומה הוא לא אוכל, אז היום זה יהיה הרבה יותר גדול. אני חושב שצורת ההתמודדות הייתה צריכה להיות בצורה אחרת לגמרי. ואני חושב שהיה צריך לעבור שינויים. אבל שינויים מהכיוון הכלכלי ולא החברתי, יותר מהכיוון הכלכלי. והשינוי הזה שאנחנו מביאים לא מביא שום, אני לא רואה שום ברכה. הקיבוץ הזה הוא לדעתי מבחינה חברתית לפחות. מבחינה כלכלית תמיד היינו ככה. אבל יש פה אנשים טובים ואנשים חכמים וחברה טובה. ואני הייתי בדעה, ואני בדעה שכל זמן שאנחנו מבחינה חברתית, פחות או יותר, במצב טוב, זה הזמן לעשות את השינוי. כל זמן שאנחנו שולטים, ולא השינוי נופל אלינו. אנחנו חמש משפחות צעירות, זהו, זה מה שנשאר פה. אז זה מאוד מפחיד, אבל מצד שני, המקום הזה קשה להחליף אותו, ועובדה שאני בינתיים עדיין כאן. אמא לשלושה ילדים עדיין כאן. ועכשיו שיבואו עוד אנשים לגור פה או ש... אני מקווה שברגע שנהפך אולי ליישוב קהילתי או למשהו שנוכל לתת איכות יותר גבוהה, אז יחזרו אלינו. אני נורא רוצה להאמין שהדור שלי, השכבה שלי, תחזור בחזרה. הרבה יותר חשוב לי כל הזמן, ומרב האנרגיה שלי נמצאת האם באמת התהליך היה נכון, והאם התהליך הוא כזה שרוב החברים השתתפו בו, והאם התהליך מוביל לנקודה הסופית שאני רוצה אותה, שהיא לחיות בחברה שהחברים אחראים על גורלם, בצורה שיתופית, כשאנחנו לא זורקים את המים ואת התינוק ביחד. עוד 10 שנים אני מקווה שתהיה מעיין ברוך פורחת ומשגשגת. לדעתי יכולה להיות כזאת בגדול. קיבוץ, מרכז קהילתי, מה? קיבוץ, לא כמו שהכרנו, אבל כמו שנעשה אותו. עד כאן כרטיס הביקור לקיבוץ מעיין ברוך, ומכאן לנושא אחר. בתחילת השנה נערך מבצע התרמה ארצי למען דיטה זמיר, חברת קיבוץ איילת השחר, שנזקקה לניתוח להשתלת כבד בארצות הברית. לא רק נושא גיוס הכסף עמד כאן למבחן, אלא גם נושא הערבות ההדדית בתנועה הקיבוצית. בואו ונחזור לכתבתה של רחלי שוורץ, שנעשתה בדיוק באותם ימי מבחן. בבקשה. הייתי איזו תקופה של חודשיים לפחות ממש. את קוראת לאיזו תקופת החושך. של דמעות ובכי מהבוקר עד הלילה. הולך לישון עם בכי וכמה עם בכי, וממשיכה ככה. כל מי שפגש אותי רק שאל מה נשמע, ישר הדמעות. לא רציתי לעשות שום דבר, לא יכולתי לזוז מהמיטה, לא ללכת לשירותים בקושי, להתקלח, לא היה לי רצון. כל הזמן רק לבכות ולבכות ולבכות. כבר בניתי לי תוכנית בלילה של המוות שלי, זהו, התחלתי לכתוב מכתבים בראש. לקרובים, לבנות דודות, למשפחה, לבעל, ככה. דיברתי עם אלוהים בלילה. עשיתי לי תוכנית עבודה ממש, מה אני צריכה לעשות. והלכתי לישון, כשהתעוררתי אמרתי, אלוהים לא רוצה אותי, כנראה שאני עוד לא צריכה ללכת. דיטה בחרה להיאחז בחיים. המשפחה הקרובה, ייעוץ פסיכולוגי טוב, וחברי הקיבוץ שלה עזרו לה במשימה הזו. באיילת השחר הקימו חדר מבצעים ונערכו לפעילות מסיבית להשגת המימון להצלת חייה. הבעיה הקשה ביותר הייתה לדיטה, כי פה יש סיפור אישי, ויש לה... זה היה לה מחלה. מי זה? קושי גדול מאוד עם העניין הזה. שושיק, בקשר לסיוע להתרמה לדיטה זמיר? כן. אז הוא מבקש להודיע ש... לא תוכלו לתרום. יש לנו בעיה עם הממסד הקיבוצי. הממסד הקיבוצי, הארגונים, מגיב בצורה מאוד לא אמפתית לעניין, ואפילו בצורה אגרסיבית, נגד העניין. למה? לא יודע. הממסדים לא קלטו את פרשת בית אורן. הממסדים התנועתיים, המרכזים, לא קלטו את פרשת, לא מבינים שאנחנו צריכים לשחק בכלים חדשים, וזה כואב לי. כי אנחנו, בנקודה הזאת, עושים משהו שהוא מצפצף עליהם בעצם. אמרנו, גם שאתם לא כל כך מרוצים מהעניין, אנחנו נאבקים על דיטה, וזאת המשימה שלה. אבל הם לא מבינים שצריך לשחק אחרת. זאת היא בעיה.
עד לכאן. הצוות בראשותו של דוד לבנה הבין את חוקי המשחק החדשים. הם יצאו לתקשורת האלקטרונית והכתובה, הממלכתית, האזורית והקיבוצית. החשיפה הרחבה לא הייתה קלה, לדיטה במיוחד, אבל היא הביאה בצידה תרומה גדולה וגילויים אנושיים מרגשים. יש מכתב ילדה קטנה, בת 10, שלחה לי 20 שקל, וציירה לי שם איזה לב או כבד או משהו, ומאחלת לי, ופשוט עושה דמעות בעיניים. קיבלנו תגובות מכל הארץ, זה פשוט לא יאמן, מקיבוצים, מסתם אנשים שאת לא מכירה, דברים נפלאים. של אהדה ותמיכה ועזרה, פשוט מחמם את הלב. זה מה שאני יכולה להגיד על הקטע הזה. זה נותן גם כוח, דיטה? המון כוח. ושופר גדול יתקע, וכל דממה דקה יישמע. ומלאכים... אנחנו באמת צריכים להוכיח לעצמנו, קודם כל לעצמנו, שאנחנו לא מבטרים על החברים שלנו, גם אם יש לנו מצב קשה. למרות שפירקו את המוסרות מלמעלה, עדיין מלמטה קיים הקשר, הקשר הנפשי, הקשר הרגשי, הרגשה של מחויבות אחד לשני, וזה דבר שאי אפשר למחוק אותו, לא בדרך של החלטות ועידה כזאת או אחרת, זה תחושה של החברים. יפה. אני מקווה שלפחות זה, בעניין בריאות וחינוך, שזה לא ייגמר לעולם. כ10 חודשים עברו מאז, ואנחנו חזרנו לקיבוץ איילת השחר לשמוע מה חדש. בתחילת ינואר דיטה יצא לארצות הברית, ללוס אנג'לס. השלב הראשון היה שלב של הכנות, שבעיקרו היא הייתה צריכה לעבור שורה של מבדקים ושורה של פעולות רפואיות על מנת להיות כשרה להיכנס לרשימת ההשתלות. בראשון למאי היא נכנסה לרשימת ההשתלות וקיבלה את הביפר. ולשמחתנו, לפני שבועיים היא עברה את ההשתלה, ואנחנו מקווים שההשתלה תעבור בשלום ושהיא תחזור אלינו בריאה. הדבר הכי שאני יכולה להגיד ושבעצם יביע את זה, זה תודה לכל האנשים שעזרו לנו, ואני מקווה שאם עוד תחזור בריאה ושלמה, אז זהו. בני המשפחה מבקשים לשמור על אופטימיות זהירה ומדגישים שההחלמה עוד ארוכה. אנחנו נמשיך ונעקוב, ובינתיים נצטרף לאיחולי כולנו להחלמה מהירה. מכאן נעבור ברשותכם לחוג המשוטטים של המועצה האזורית. בחופשת הקיץ האחרונה יצאו משתתפי החוג לסיני וחזרו משם עם צילומים מרהיבים על מסע סנפלינג מופלא. בחרנו להזמין שניים מהמשתתפים ואת רכז החוג ארנון כהן אלינו לאולפן. חוג המשוטטים זה חוג של בני נוער מיישובי הגליל העליון, שהייחוד שלו זה מעבר לטיולים שעושים, טיולים עם אתגר ועם דברים מאוד לא שגרתיים, כמו סנפלינג וטיפוס, אופניים, וטיולים עם הרבה מאמץ. בחוג הזה משתתפים בשתי שכבות גיל, יש ז'-ט' ויש י'-י"ב, כשבכל שכבת גיל יש בסביבות 30-40 חבר'ה, פחות או יותר, וזה תלוי כמה כל פעם מגיעים, פעם זה 30, פעם יותר, פעם פחות. אנחנו בדרך כלל מתחילים עם סנפלינג, שזה בדרך כלל הטיול הבעייתי, עד שכולם מתרגלים ולומדים שאפשר לרדת בלי חשש, אנחנו בדרך כלל מתחילים עם טיול יחסית קל, או שעושים את נחל קדש, או מערות קומראן במדבר יהודה, ואחרי זה אנחנו הולכים לטיולים עם מפלים יותר גבוהים, וגם רצף של מפלים יותר גבוהים. על יד זה אנחנו עושים גם פעילות של הליכה ולא סנפלינג, וגם אופניים. בסוף השנה אנחנו עושים טיול מסכם לאחר פעילות של שנה, שבפעילות הזאת אנחנו מביאים לידי ביטוי את כל מה שלמדנו במשך השנה, ומגיעים למקומות באמת שאחרים לא כל כך מגיעים אליהם,
זה דורש הרבה מאמץ והרבה קריאה תחת, אבל שכרו בצידו, מה שנקרא. טיול היה לוואדי המחשב בסיני. טיול ארך כמה... 3 ימים בשטח עצמו, 3 לילות בשטח עצמו, ועוד יום בדאב. זה היה כאילו היה הנאה אחרי הטיול. טיול עצמו פיזית לא היה קשה ממש, אבל ההנאות שהיו בו היו גדולות. התחלנו עלייה מאוד קשה, זה הקטע הרציני הקשה של הטיול, עם משקל מאוד כבד על הגב, כל הציוד שלנו היה על הגב בעצם, שעלינו את העלייה. אחר העלייה התחלנו לרדת את כל מה שעלינו, אבל ירדנו בדרך קצת משונה. סנפלינג. חבלים, סנפלינג לתוך מים. הרוב היה לתוך מים. והציוד כדי שלא יירטה, והעברנו אותו בסירות ובאומגה. ככה, באיזה גבהים בערך מדובר של להבין? 40 מטר, 30 מטר, 70 מטר, 15 מטר. גבהים משתנים ממקום למקום. אבל לא יודע, באיזשהו שלב אתה כבר לא שם לב לגובה. כאילו אתה יורד את זה, ועוד ירידה ועוד ירידה. אתה ממשיך. קטע קשה היה לאכול קבנוס 4 ימים. אז אוכל אני מבין היה, מה לגבי שתייה? השתייה בחלק הראשון, אולי יום אפילו לא, של הטיול הראשון, שתינו את המים שהבאנו מהצפון, את המים שלנו. אבל אחרי זה אתה בבעיה שכבר נגמרו לך המים, ומה תעשה? הם מגיעים לגב וממלאים את הבקבוק מהמים של הגבים. פשוט שותה ורואה את הזחלים נכנסים לך לתוך הפה. וזה ה... תענוג, תענוג אמיתי. קודם כל, אני סומך על כולם. כל מי שנמצא איתי אפשר לסמוך עליו, מי שיצא. ומעבר לזה, כל אחד שם יש לו את המיומנות שלו ואת המקצועיות שלו בנושא. יצא איתנו חובש, שהוא חובש מקצועי, היה ב-6-9, שכבר עליו אפשר לסמוך. וכל בן אדם שם שאנחנו יוצאים איתו, אפשר לסמוך עליו. כולם מיומנים, יודעים מה הם עושים, וככה סומכים על כולם, ומעבירים ככה את הטיול. מה מתוכן לשנה הקרובה? וכן, החבר'ה הבוגרים מי' עד י"ב, חלקם יעברו לעזור בהדרכה של בית ספר יסודי, במה שנקרא, יש להם חוג שנקרא נאמני איכות הסביבה, והם יעזרו להדריך אותם פעם בשבוע אחרי הצהריים. ובאופן כללי נמשיך עם הפעילויות של הרגליים, סנפלינג, אופניים, וזו ההזדמנות גם לפנות לכל מי שרוצה. כדאי להצטרף, לא תפסידו. כאן מסתיים עוד מגזין של על האצבע. ממני עמוס נוראל וכל הצוות בתל חי, להתראות בתוכנית הבאה.